אני חשבתי, ואפשר להגיד גם שהייתי בטוח שזה יראה אחרת, כי באימונים הרגשתי אחרת, אבל בסוף שאתה מגיע לסמי, עם כל הלחץ הזה, שחקנים צריכים להבין שהם צריכים להזיז את כל הדברים הצידה ולהיראות הרבה יותר טוב מהרגע הראשון ועד הסוף. באמת, אני חושב שזה משחק באמת הכי גרוע שלנו השנה, גם מבחינה הגנתית, גם מבחינה התקפית, ואין מה לעשות, צריך להגיד את האמת, הנקודות הגיעו לריינה, באו לפה מהרגע הראשון, באמת נתנו פייט, לחצו אותנו, ואנחנו מקצועית ידעתי שאנחנו נהיה טיפ-טיפה יותר רכים באמצע, כי לקחתי איזשהו סוג של סיכון שהיה לי לבד באמצע, ושגדי וליאור שתי עשיריות, שילמנו על זה ביוקר, במיוחד בגול השני, זהו, צריכים להמשיך. אנחנו צריכים להסתכל עכשיו פר משחק, באנו למשחק הזה, רציתי וחשבתי שאנחנו נראה אחרת, ואז אחרי זה להסתכל יותר מדי קדימה. עוד שלושה ימים אנחנו נהיה פה, רבע גמר, מבחינתי זה המשחק העונה שלנו, רק אחרי זה להסתכל קדימה.